ההפגנה היא בעצם לשחרר את החטופים, דבר ראשון, ללכת לתהליך מדיני. אנחנו לא יכולים להיות מגויסים 9 חודשים בלי להגיע לסיום. אנחנו רוצים לצאת מהמצב התקוע שאנחנו נמצאים בו כיום. ועם הממשלה הזאת, בהרכב הנוכחי הזה, שרובה לא נושאת בנטל הזה של המילואים, ומעבירה כספים לכל מיני דברים שלא קשורים, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אז לכן אנחנו צריכים לסלק אותם על מנת להתקדם. כן, וכן, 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 וכן. ששני שליש מהעם מבינים שנתניהו